אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא לעת נסח בחפצו כל אזי מלך שמו נקרא ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה והוא אחד ואין שני להמשילו להרבירה בלי ראשית בלי תכלית ולא העוז והמשרה והוא אלי וחי גואלי וצוחב לי ועת צרה והוא ניסי ומנוס לי מנת כוסי ביום אקרא בידו אפקיד כרוכי בעת אישן וארירה ועם כרוכי גבייתי אדוני לי ולא אירא. אלוהי נשמה של דוד אוראי, אתה בראתת יצרת, אתה נפרת בי, ואתה משמרה בקרבי, ואתה עתידית למין החזירה בלעתיד לבוא. כל זמן שהנשמה בקרבי מודה אני לפניך, אני אלוהי ולאבותי. ריבון כל המעשים, אדון כל הנשמות ברוך, אתה אדוני. המחזיר נשמות לגרים מתים, ויהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו. שתרגילנו בתורתך ולפי מצוותיך ואל תביאנו לא לידי חטא ולא לידי עבירה ועוון ולא לידי ניסיון ולא לידי ביזיון ואל תשלט בנו יצר הרע והרחיקנו אדם רע ומחבר ודבקנו מסעדו ומעשים טובים וחוף את יצרנו לשבת לך ותננו היום וכל יום לכנו לחסד ורחמים בעיניך ובעיני כל רואינו ותגמלנו חסדים טובים ברוך אתה אדוני הגומל חסדים טובים לעמו ישראל יהי רצון מלפניך אדוני אלוהי ולאבותי שתצילני היום וכל יום מהזפן ומעזות פנים מאדם רע ומחבר רע ומשכן רע ומפגע רע ומזתן משרים מדין קשה ובדין קשה בין נשה ובין ברית ובין נשנו ובין ברית לעולם יהי אדם יורש מיוסתרו והגלוי ומודה על אמת ודובר אמת בלובר השכם ואומר ריבון כל העולמים לא על צדקותינו אנחנו מפילים תחנוננו לפניך כי לרחמך רבים אנחנו מחיינו מחסדנו מצדקנו משעותנו מכוחנו מגבורתנו מנומר לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו עלו כל הגיבורים כאלה לפניך ואנשי השם כאילו היו חכמים כבלי מדע ונבונים כבלי השכל כי רוב מעשיהם טובים לפניך ומותר אדם מן הבהמין כי הכל אבל אבל אנחנו עמך בני בריתך בני אברהם ואברהם שהשבתנו בארם מוריה זרע יצחק יחידו שגדל גם במזבח עדת יעקב בנך בכורך שמאבטך שאפת אותו משמרתך ששמרת בו קראת את שמו ישראל וישורו לפיכך אנחנו חייבים להודות לך ולשברך ולפארך ולברר ולקדש ולתת שבח ובדיה לשמך אשרינו מה טוב חלקנו מה נעים גורלנו ומה יפה ירושתנו אשרינו שאנחנו משכימים ומעריבים ערב הבוקר אומרים פעמיים בכל יום שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד אתה הוא עד שלא נברא העולם אתה הוא משנברא העולם אתה הוא בעולם הזה ואתה הוא לעולם הבא קדש את שמך למקדיש את שמך וקדש את שמך בעולמך ובישועתך תרים ותגביה קרננו ברוך אתה אדוני המקדש שמו ברבים. La page 82. ברוך שאמר והיה עולם ברוך הוא ברוך עושה וראשית ברוך אומר ועושה ברוך
ברור מרחם על הארץ, ברור מרחם על הבריות, ברור משלם. יצר ברוך פודה ומציל, ברוך שמו, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, האל האב הרחמן, המהולל בפי עמו, משובח ומפורש בלשון חסידיו ועבדיו, ובשיר דוד עבדך נהללך אדוני אלוהינו בשבחות ובזמירות, נגדלך ונשברך ונפארך ונזכיר שמך ונמירך מלכנו לנו יחיד חיי העולמים, מלך משובח ומפואר את שמו הגדול ברוך אתה אדוני מלך מהולל בתשבחות. À la page 90. אשרי יושבי ביתך עוד יללוך סלה, תהילה לדוד ארום ממך אלוהי המלך, ואברך שמך לעולם ועד, יום אברכך ונשמך. גדול אדוני ומולל מאוד, ולגדולתו אין חקר, דור לדור ישבח מעשיך גבורותיך הדר כבוד הודיך, ודברי נפלותיך עשיך, בעזוז דורותיך יאמרו גדולתך. זכר רב טובך יביעו וצדקתך ירננו, חנון ורחום אדוני טוב אדוני לכל, ורחם על כל מעשיו, אדוני כל מעשיך וחסידיך. כבוד מלכותך יאמרו, גבורותיך ידברו, להודיע לעבדם גבורותיו. מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור, לכל הנופלים וזוקף אין יכול אליך יסברו, ואתה נותנם את אוכלם בעיתו, אך את ידיך ומזיק. צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו, ולכל קוראיו לכל רצון יראיו יעשה, ואת שבתם ישמע ויושיעם. אדוני את כל אוהביו ואת כל הרשעים ישמיד, תהילת אדוני ידבר פי, ויברר כל בשר שם קודשו לעולם ואין. ואנחנו נברכיה מעתה ועד עולם, הללויה. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. הושיענו אדוני אלוהינו, וקבצנו מן הגויים, להודות לשם קודשך, להשתבח בתהילתך. ברוך אדוני אלוהי ישראל מן העולם ועד העולם. ואמר כל העם אמן הללויה, כל הנשמה תהלליה הללויה.
à la page 98. Nishmat kol chai tevarech et shimchanu Eloheinu veruach kol basar tefer utromem zirecha malkeinu tamid mina olam ve'ad haolam atael ומבעל עדיך אין לנו מלך גואל ומושיע פודה ומציל ומפרנס ומרחם בכל צרה וצוקה אין לנו מלך אלא אתה אלוהי הראשונים והאחרונים אלוה כל בריות אדון כל תולדות המהולל בכל התשבחות אמנה יגולמו חסד ובריאותה ברחמים ואדוני לא ינום ולא ישן המעורר ישנים והמקיץ נרדמים והמסיח אילמים והמתיר אסורים והסומר נופלים והזוקף כפופים לך לבדך אנחנו מודיעים אילופינו מלא שירה כמו לשוננו רינה כהמון גליו ושפתותינו שבח כמרקיע ועינינו מאירות כשמש וחי הירח וידינו פירושות כנשרי שמיים ורגלינו קלות כהיילות אין אנחנו מספיקים להודות לך אדוננו ולאבותינו לברך את שמך על אחת מאלף אלפי אלפים וריבי רבבות פעמים הטובות שעשית עם אבותינו ועמנו האל בתעצומות עוזך הגדול ברבות שמך גיבור לנצח והנורא בנורותיך מלך היושב על כיסא רם ונישא שוכן על מרום וקדוש שמו וכתוב רנו צדיקים בנו לשערים נאוות תהילה בפי ישרים תתרומם ודברי צדיקים תתברך ובלשון חסדים תתקדש ובקרב קדושים תתעלה להשתבר שמך לעד מלכנו האל המלך הגדול והקדוש בשמיים ובארץ כי לא אחד אדוננו ולאבותינו שיר ושבח הלל וזמרה עוז וממשלה נצח גדולה וגבורה תהילה ותפארת קדושה ומלכות ברכות ודעות מעתה ועד עולם ברוך אתה אדוני אל מלך גדול בתשבחות אל ההודעות אדון הנפלאות הבוחר בשירי זמרה מלך אלכי העולמים. Si vous voulez bien vous lever à la page 104. Ici. Ici. C'est bien dit. ברכו את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם ועד ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצרו ובורא חושר עושה שלום ובורא את הכל. Vous pouvez vous asseoir. On poursuit la page 104. ברוך אתה הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו אין קדוש כאדוני ולך סלע יוצר הכל. ובוקע חלוני רקיע מוציא חמה ממקומה ולבנה ממכון שפתה לעולם כולו יושב שבע
המאיר לארץ ולדרים עליה ברחמים, ופתאום מחדש בכל יום תמיד, מעשה וראשית. אמות עולם אלוהי עולם ברחמך רבים רחם עלינו, אדוננו שמשגבנו, מגן ישנו משגב בעדנו. אין כרכך ואין זולתך, אפס זיתך ומידון. אין כרכך לנו בעולם הזה ואין זולתך מלכנו לחיי העולם הבא. אפס ביתך גואלנו לימות המשיח, בן מלך מושיענו לתחיית המתים. אל אדון על כל המעשים, ברוך ומבורך לפי כל נשמה, גודלו וטובו מלא עולם. דעת ותבונה סובבים אותו, המתגאה על חיות הקודש, ונדר בכבוד על המרכבה. זכות ומישור לפני חיסור, חסד ורחמים לפני כבודו. טובים מאורות שברא אלוהינו, יצרם ודעת, יצרם ודעת, בבינה ובהשכל. כוח וגבורה נתן בהם, להיות מושלים בקרב תבל. ומפיקים נוגן העזיבם בכל העולם, שמחים בצאתם וששים בבואם, עושים בהמה רצון קונם, פאר וכבוד נותנים לשמו. צאולה ורינה לזכר מלכותו, קרא לשמש ויזרח אור, רב והתקין צורת הלבנה, שבה נותנים לו כל צבא מרום. תפארת וגדולה, תפארת וגדולה, שרפים ואופנים, שרפים ואופנים, וחיות הקודש, שרפים ואופנים, וחיות הקודש. אל אשר שבת מכל הבאסים היום השביעית, אליו ישב על כיסא כבודו, תפארת אבל מנוחה עונה קרא ליום השבת. זה שבר של היום השביעי שבו שתם מכל מלאכתו, ויום השביעים שבר ואומר מזמור שלו יום השבת טוב להודות לאדוני. לפיכך יפארו ויאכלו אל כל יצוריו, שבח יקר וגדולה יתנו לאל מלך יוצר כל המנחיל מנוחה לעמו ישראל בירושלים ביום שבת קודש. שמך אדוני אלוהינו קדש, וזרעך מלכנו יתפאר בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת. תתברך מושיענו על שבח מעשי ידיך, ועל מורה אור שעשית יפארוך סלע תתברך. צורנו מלכנו ואלוהינו בקדושים, ישתבח שמך מלכנו יוצר משרתים, ואשר משרתיו כולם עומדים ברום עולם קדושה, כולם כאחד עונים ואומרים ביראה קדוש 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 אדוני צבאות מלך כל הארץ, כבודו והאופנים וחיות הקודש ברעש גדול מן הסמלים הצורפים לעומתם,
משבחים ואומרים ברוך כבוד Adonai Mekomo. La page 110. לאל ברור נעימות תיתנו, למלך אל חי וקיים, זמירות יאמרו ותשבחות ישמיעו, כי הוא לבדו פועל גבורות. מרום וקדוש פועל גבורות, עושה חדשות בעל מלחמות, זוכה הצדקות, מטמיע ישועות, בורא רפואות, נורא תהילות, אדון הנפלאות, המחדש בטובו בכל יום, תמיד מעשה בראשית, כימור לעושה אורים גדולים, כי לעולם חסדו. Ation Tair, ונזכרו לנו, מהרעהו, ברוך אתה אדוני יוצר המאורות. אהבה רבה אהבתנו, אדוני אלוהיכם, לגדולה ותרחם עלתה עלינו. אבינו מלכנו בעבור אבותינו שטחו ותלמדם חוקי חיים, כן תכוננו תלמדנו אבינו אבא רחמן רחם אני יודעים בלבנו ולעין נשכיל לשמוע ללמוד ולמד לשמור ולעשות גם את כל דברי תלמוד תורתך וארננו בתורתך ודבק בנזותיך ויחל ובנו לבוא ליראת שמך ולא נבוש עולם ועד כי בשם קודשך הגדול ונורא בטחנו נגילה ונשמח בשבתך ואבינו לשלום ארבע כנפות הארץ ותוליכנו כאן לארצנו כי אל פועל ישועות אתה ובנו בחרת מכל עם ולשון וקרבתנו לשמה הגדול סלע באמת להודות לך ולייחדך באהבה ברוך אתה אדוני הבוחר במו ישראל באהבה. Vous voulez bien vous lever à la page 112. Alors regarde, là on vient de deux, là je suis dans la droite. Et quand on va dans le thème, on va là, tu viens même prendre les yeux pour dire Shema Israël. Shema Israël, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשורבך ובקומך, ובשרתם להיות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. והיה אם שמוע תשמעו אל מצוותיי אשר אנוכי מצווה אתכם היום
לאהבה את אדוני אלוהיכם ולעובדו בכל אוהבכם ובכל נפשכם. ונתתי את ארצכם ביתו יורה ומלכו ואספת דגניך ותירושך ויצריך. ונתתי עשב ושדך לבהמתך ואכלת ושבעת ישמרו לכם. אשר אדוני נותן לכם ושמתם את דברי אלה על לבבכם ועל נפשכם וקשרתם אותם לאות על ידיכם והיו לטוטפות בין עיניכם ולימדתם אותם את בניכם לדבר בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשומרך ובקומך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך למען ירבו ימיכם וימי אבניכם על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיכם לתת להם כי מהשמיים על הארץ. ויאמר אדוני אל משה לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת והיה לכם לציצית וריתם אותו וזרעתם את כל מזרות אדוני ועשיתם אותם ולא תטורו אחר לבבכם ואחר עיניכם מה שאתם זונים אחריהם למען תזכרו ועשיתם את כל מזרותי והייתם קדושים לאלוהיכם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם אמת אמת ויציב ונכון וקיים ושב ונאמן אמת אלוהי עולם מלכנו צור יקם ענשנו אמת שאתה הוא אדוני אלוהינו גאלנו גאל אבותינו ואין לנו עוד אלוהים זולתך סלע צור ישראל קומה בעזרת ישראל עובדך חינומך יהודה וישראל גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל ברוך אתה אדוני גאל ישראל וכל העמוסים. Et nous disons la prière de l'Amida à partir de la page 118. Adonai Sodai Tiftach Ufiegit Ilatecha Baruch Ata Adonai Eloheinu Ve'Elohei Avotenu Elohei Avraham Elohei Yisrael Ve'Elohei Yaakov Ha'el Agdol HaGibor Ve'Hanora El Elyon Shomel Chasadim Tovim Ve'Konei Hakol Ve'Zochei Chasdei Avot ומבגוי לבני בניהם למען שמו באהבה מלך עוזר ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם אתה גיבור עולם אדוני מחיים את אימתה רב להושיע מוריד הטל מכלכלכם בחסד מחיים את עם רחמים רבים סומר נופלים ורופא חולים ומתיר האסורים ומקיים אמונתו לישני עפר מי כמוך בעל גבורות ומידו מלך ממיתום חיי ומצמיע ישועה ונאמן אתה להחיות מתים ברוך אתה אדוני נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום ככתוב על יד נביאך וקרא זה לזה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו לעומתם משבחים ואומרים ברוך
כבוד אדוני ממקומו, ברוך כבוד אדוני ממקומו, ובדברי קודשך כתוב לאמור, ימלוך אדוני לעולם, אלוהים ציון אתה קדוש ושמך קדוש וקדושים בכל יום נלך סלה ברוך אתה אדוני האל הקדוש ישמע משה נתן חלקו כן. יתגדל ויתקדש שמי רבה. בעלמא דברה חירותי עליוני מלכותי עצמה פורקני ויקרא משיחי. דרך היכון וביומכון ובכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן ישמי רבם ברך לעלם ולעלמי עלמא יתברך וישתבח ויתברך ויתברך ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תשבחתה להתראה נראה בעלמא ואמרו אמן תתקבל שלותנו ואותנו דוכל בית ישראל קודם אבוני שמיה והרע ואמרו אמן יהא שלמה רבה מן שמיה חיים וסבא וישובי נחמה שזבור פועל ולוסך ורפרה ורבע והצלה לנו לכל עמו ישראל ואמרו אמן עושה שלום ממרומיו וברחמיו יעשה שלומנו ועל כל עמו ישראל Veimrou. Amen. Et nous procéderons à présent à la sortie de la Torah à la page 142. Vayehi bin Soharon, Vayomer Moshe, Kum Adonai, Veyafusu Oivecha. Merci.
שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד אחד אלוהינו גדול אדוננו קדוש שמו גדול אדוני איתי ונרוממה שמו יחדיו. Alors, qui tient bien, et vous l'accompagnez jusqu'au bout, vous revenez. לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח וההוד כי כל בשמיים הארץ לך אדוני הממלכה והמתנשא לכל ראש לכל ראש השלושה דברים על שלושה דברים העולם השלושה דברים על שלושה דברים העולם על התורה ועל עבודה ועל גמילות חסדים על התורה ועל עבודה ועל גמילות חסדים. Voilà. Très bien. Donc, vous allez soulever, d'accord? Et vous allez tourner sur vous-même. Allez-y. Là. Non, non, pas comme ça. Allez-y. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני ביד, voilà, vous pouvez reposer. תורת אמת נתן לנו, תורת אמת נתן לנו, תורת אמת נתן לנו, ברור אשר בחר בנו. Vous pouvez vous asseoir. La paracha que nous allons lire est la paracha Emor, que vous trouverez dans le petit chumash, le petit livre qui vous a été remis à la page. 181. C'est le chapitre 23. Oui, max. Donc, pourquoi vous essayez? Oui, vous donnez. Oui. Donc, ton prénom Ibrahim, c'est C'est un oui. Il n'a pas de prénom. Henri, son prénom c'est Diego Henri. D'accord. Et le prénom de votre race, Moïse. Yamod Rish. Non, le vote. Moïse comme Moïse. Yamod Rishon Abar Mitzvah Henri Ben Moshe Lirvod HaTorah ולרבוד השבת ולקרוא בתורה ולרבוד השבת.
Non, mais ça c'est la lecture des Torah, mais avant on lit une lecture avant de lire un Torah, puis une autre après. Ouais. Vas-y. Baruch hu et Adonai Vorah, Baruch Adonai Vorah l'olam vaed, Baruch Adonai Eloheinu melech haolam shavach pan, Mikala amenat lanu et Torato Baruch Adonai noten haTorah. Tu tiens pas comme ça, vraiment. T'as mal au côte? Non. Ah non. Allez, vas-y, tiens, Vaïd Daber. Il est où Vaïd Daber? Vaïd Daber Adonai El Moshe les morts. Daber El Bene Israël Ve'amarta Alehem Moadé Adonai Asher Tikreu Otam Nikrae Kodesh Elehem Moadai Sheshet Yamim Tease Melacha Uvayom Hashevi Shabbat Shabbaton Nikra Kodesh Kol Melechet Kol Melacha Lo Tasu Shabbati l'Adonai Bechol Moshe Botechem. Voilà, ça on dit après. Pause. Baruch Adonai Eloheinu melech haolam asher barban Mikala asher natan lanu Torah emet v'chayolam natan tochenu Baruch Adonai noten haTorah. Dans un break c'est Moshe. Moshe. Oui. Yamod sheni Moshe ben Moshe lirvod haTorah v'yod haShabbat v'yirvod hamakom. Baruch hu. Baruch et Adonai ad mevorach. Baruch Adonai ad mevorach leolam vaed. Baruch Adonai Eloheinu melech haolam asher barach banu mikol ha'amin ve'natan lanu et torato. Baruch ata Adonai noten haTorah. Amen. Vas-y, reprends et tu lis là. Et lis Moadé. Ele Moadé Adonai Nikrae Kodesh Asher Tikreu Otam Bemoadam Bachodesh Harishon Be'arbar Asar Lachodesh Ben Arbaim Pesach L'Adonai Ubachamisha Asar Yom Lachodesh Hazeh Chai Amatzot L'Adonai Shivat Yamim Matzot Tochelu Bayom Arishon Nikra Kodesh Yiyeh lachem Kol Melechet Avoda Lo Tasu Veikraftem Ishe L'Adonai Shivat Yamim Bayom Hashevi Nikra Kodesh Kol Melechet Avoda Lo Tasu. Voilà, on peut poser. Allez, la lecture après, en dessous. Non, en dessous. Celle-ci là. Oui. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu toret emet ve'ayeh olam nata betochenu. Baruch ata Adonai noten haTorah. Amen. Hazak. Là, vous pouvez embrasser le dos. Et un peu ça du dos. Et du coup, les deux soirs. Voilà. Alors, Ilan. Donc, ton prénom hébraïque, c'est Ilan Ben Moshe. C'est facile. Yamot Shlishi Ilan Ben Moshe lirvod haTorah v'yirvod haShabbat v'lirvod hamakom. Ici. Baruch et Adonai Amevorach. Baruch Adonai Vorach l'olam vaed. Baruch Adonai Amevorach leolam vaed. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amin ve'natan lanu et torato. Baruch ata Adonai noten haTorah. Amen. וידבר אדוני אל משה לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם וקצרתם את קצירם ואהבתם את עומר התנופה את עומר ראשית קצירכם אל הכהן וניף את העומר לפני אדוני לרצונכם ממחרת השבת יניפנו הכהן
ועשיתם ביום הניפכם את האומר כבש תמים בן שנתו לעולה לאדוני ומנחתו שני צאנים סולד בלולה בשמן איש של אדוני ריח ניחוח ונזקו יין רביעית עין ולחם וכלי וכרמל לא תאכלו עד עצם היום הזה עד אביכם את קורבן אלוהיכם חוקת עולם לדורותיכם בכל מושבותיכם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. Bon, reste pour ton frère. Ensuite, c'est qui? Oui, vous avez le prénom pareil? Non. Ah, vous avez pas le prénom pareil? Alors, vous me dites directement la position. Barichou et Adonai à Mevora. Baruch Adonai Amevorach Leolam. Barichou Adonai à Mevora le Olam Vaed. Barichou ata Adonai Eloheinu melech haolam asher bachavanu Michol Amim Natan Inaou et Torato. Baruch ata Adonai noten atorah. אמן. וספרתם לכם ממחרת השבת ויום אביכם את אומר התנופה 7 שבתות ממם תהיינה עד ממחרת השבת השביעית תספרו 50 יום והקרבתם מנחה חדשה לאדוני ממושבותיכם תביאו לכם תנופה 2 2 צרונים סולת ינה חמץ תאופנה ביקורים לאדוני והקרבתם על הלחם 7 כבשים תמימים בני שנה ופר בן בקר 1 ואלים 2 יהיו עולה לאדוני ומנחתם ונזכם אישי ריח ניחוח לאדוני ועשיתם שעיר עזים אחר לחטאת 2 כבשים בני שנה לזבר שלמים וניף הכהן אותם על לחם הביקורים תנופה לפני אדוני 2 כבשים קודש יהיו לאדוני לכהן וקראתם בעצם היום הזה מקרא קודש יהיה לכם כל מלאכה עבודה לא תעשו חוקת עולם בכל מושבותיכם לדורותיכם ובקוצריכם את קציר ארצכם לא תכלה פאת שדך בקיצרך ולקט קצירך לא תלקט לעוני ולגר תעזוב אותם אני אדוני אלוהיכם. Baruch ata Adonai Eloheinu melechem haolam asher natan lanu Torah emet וחיי v'haye olam nata betochenu. Baruch ata Adonai noten hatorah. Amen. Amen. Voilà, toi là, on va donnez-lui votre palette. Est-ce que vous avez un prénom hébraïque, monsieur? Un prénom hébraïque? Non, d'accord. Alors, vous nous imaginez ici. Barichou et Adonai Amevorach. Baruch Adonai Amevorach Olam.
Baruch Adonai Amevorach Leolam Vaed. Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Barach Banu Mikol Ha'amim Venatan Lanu El Torato. Baruch Ata Adonai Noten Torah. Amen. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בן ישראל לאמור, בחודש השביעי באחד לחודש יילחם שבתון זיכרון תרועה מקרא קודש, כל מלאכת עבודה לא תעשו, והקרבתם איש לאדוני, וידבר אדוני אל משה לאמור, אך בעשור לחודש השביעי הזה יום הכיפורים הוא מקרא קודש יהיה לכם ועניתם את נפשותיכם והקרבתם משל אדוני וכל מלאכה לא תעשו בעצם היום הזה כי יום כיפורים הוא לכפר עליכם לפני אדוני אלוהיכם כי כל הנפש אשר לא תעונה בעצם היום הזה וניחתה מימיה דכל הנפש אשר תעשה כל מלאכה בעצם היום הזה ועבדתי את הנפש ההיא מקרב עמה כל מלאכה לא תעשו חוקת עולם לדורותיכם בכל נפשותיכם שבת שבתון הוא לכם ועניתם את נפשותיכם בתשעה לחודש בערב מערב עד ערב תשבתו שעתכם. Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Natan Lanu Torat Emet Ve'olam Natan Betochenu. Baruch Ata Adonai Noten Torah. Amen. Si, là, d'accord. Si vous voulez bien vous lever, alors, il a bien. Oui, voilà, vous pouvez redescendre. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני ביד משה. Vous pouvez vous asseoir, nous allons écouter la traduction française de cette paracha. Vous pouvez vous asseoir dans le silence. Assieds-toi ici. Là. Voilà. L'Éternel parla ainsi à Moïse. Parle aux enfants d'Israël et dis-leur les sonorités de l'Éternel que vous devez célébrer comme convocation sainte. Les voici, les sonorités. Pendant 6 jours, on livrera au travail, mais le 7e, il y aura repos solennel pour une sainte convocation. Vous ne ferez aucun travail. Ce sera le Shabbat de l'Éternel dans toutes vos habitations. Voici les sonorités de l'Éternel, convocation sainte que vous célébrerez en leur saison. Au premier mois, le 14 du mois, vers le soir, la Pâque sera offerte au Seigneur. Et au 15e jour de ce mois, ce sera la fête des azimes pour le Seigneur. Durant 7 jours, vous mangerez des azimes. Le premier jour, il y aura pour vous convocation sainte, vous ne ferez aucune œuvre servile. Vous offrirez un sacrifice au Seigneur 7 jours de suite. Le 7e jour, il y aura convocation sainte, vous ne ferez aucune œuvre servile. L'Éternel parla à Moïse, parle aux enfants d'Israël et dis-leur, quand vous serez arrivés dans le pays que je vous accorde, vous y ferez la moisson, vous apporterez un homère de prémices de votre moisson au pontife, lequel balancera cet homère devant le Seigneur pour vous le rendre propice. C'est le lendemain de la fête que le pontife le balancera. Vous offrirez le jour du balancement de l'homère un agneau sans défaut, âgé d'1 an, en holocauste à l'Éternel.
son oblation de 2 dixièmes de fleurs de farine pétrie à l'huile à brûler en l'honneur de l'Éternel comme odeur agréable, et sa libération 1/4 de hin de vin. Vous ne mangerez ni pain, ni grain torréfié, ni gruau jusqu'à ce jour même, jusqu'à ce que vous ayez apporté l'offrande de votre Dieu, statut perpétuel de vos générations dans toutes vos demeures. Puis vous compterez chacun depuis le lendemain de la fête, depuis le jour où vous aurez offert l'homère du balancement, 7 semaines qui doivent être entières. Vous compterez jusqu'au lendemain de la 7e semaine, soit 50 jours, et vous offrirez à l'Éternel une oblation nouvelle. De vos habitations, vous apporterez 2 pains dessinés au balancement qui seront faits de 2 dixièmes de farine fine et cuits à pâte levée. Ce seront des prémices pour l'Éternel. Vous offrirez avec ces pains 7 agneaux sans défaut, âgés d'1 an, un jeune taureau et 2 béliers. Ils formeront un holocauste pour le Seigneur avec leur oblation et leur libation, sacrifice d'une odeur agréable à l'Éternel. Vous ajouterez un bouc pour le péché et 2 agneaux d'1 an comme un sacrifice rémunérateur. Excusez-moi, on va arrêter. Ça, c'est pas très drôle, si vous voulez. Non, mais je sais, je suis un peu ému, j'imagine. Donc, on va écouter la Haftara, si vous voulez. Alors, je crois que c'est Monsieur Sion, j'ai entendu, c'est ça? Monsieur Sion. Il va lire la Haftara qui se trouve à la page 365, qui est tirée du prophète Ézéchiel. C'est une très jolie Haftara. Donc, c'est à la page 365. Vous voulez un moment? Sinon, si vous voulez écrire ça. Je sais pas, vous l'avez encore plus grand si vous voulez. Non, ça va aller, ça va. Et vous faites des bras. Je vous en prie. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים, ורצה בדבריהם הנאמנים באמת. ברוך אתה אדוני, הבוחר בתורה אשר יעבדו ישראל עמו, ומלא האמת והצדק. אמן. והכהנים והלבנים בני צדוק, אשר שרמו מפארת, מקדשי בתרועות, ולישראל מעל המה, הקרבו אליי, לשרתני ועמדו לפניי, להקריב לי חלב ודם. ליום אדוני אדוני, המה יבואו אל מקדשי והמה יקרבו אל שולחני, לשעת רחל שמרו אל משמרתי, והיה בבואם אל שערי החצר. הפנימית בגדי פשתים ילבושו ולא יעלה עליהם צדק בשערתם בשערי החצר. הפנימית ויבנתה הארץ פשתים יהיו ערושם, ומכנסי פשתים יהיו על מתניהם, לא יהגרו ביזע ובצאתה אל החצר החיצונה, את החצר החיצונה, אל העם ישפטו אל בגדיהם, אשר המה משרתים בה והניחו אותם בלשכות הקודש ולבשו בגדים אחרים. לא יקדשו אל העם בבגדיהם, וראשם לא יגלחו, ופרח לא ישלחו. כצאן יחסמו את ראשיכם, ויין לא ישתו. כל כהן בבואם אל החצר הפנימית, ואלמנה ובראשה לא ייקחו להם ולאשים אם מתולות מזרע בית ישראל, והאלמנה אשר תהיה אלמנה מכהן ייקחו, ואת עמי יורו בין קודש לחול ובין תמת לטהור, יודום עריב המה יעמדו לשפט במשפטי, ושפטהו ואל תורתי ואת חוקותי בכל מועדי ישמרו, ואת שבתותי יקדישו. ואל מת אדם לא יבוא לטאה, כי אם לאב ולאם ולבן ולבת לאח ולאחות אשר לא הייתה להם יטמאו, ואחרי טהרתו 7 ימים יספרו לו, וביום בואו אל הקודש אל החצר הפנימית לסרם בקודש יקריב החטאו נאום אדוני אדוני, והייתה להם נחלה אני נחלת ואחוזה, לא תיתנו להם בישראל אני אחוזתה. המנחה והחטאת והאשם המה יאכלו בכל חרם בישראל,
להם יהיה בראשית כל בכורי כל וכל תרומת כל מכל תרומתכם לכהנים יהיה בראשית עריסותיכם תיתנו לכהן להניח ברכה אל ביתך כל נבלה וטריפה מן העוף ומן הבהמה לא יאכלו הכהנים. ברוך אתה אדוני מלך העולם צור כל העולמים נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו ונאמר דבריך ברוך אתה אדוני האל הנאמן בכל דרכיו רחם על ציון כי אם בית חיינו ולעבוד נפש תו ישעיה במהרה בימינו ברוך אתה אדוני שמח ציון בבניה שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך ובמלכות בית ישראל דוד משיחך כי בשם קודשך השבעת לו שלא יכבה נרו לעולם ועד ברוך אתה אדוני מגן דוד על התורה ועל העבודה ועל נביא ועל יום השבת הזה אנחנו מודים לך ומעריכים אותה וברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Cette Haftara est très intéressante, je vous remercie de l'avoir lu monsieur, elle est très intéressante parce que c'est une Haftara qui vient faire écho bien sûr à la paracha, c'est-à-dire à ce que nous venons de lire dans la Torah, enfin pas exactement le passage qu'on a lu, c'était le passage d'avant dans la Torah qu'on n'a pas lu, mais des règles concernant les Kohanim, donc les prêtres, et dans cette Haftara, il y a un niveau d'exigence qui est bien supérieur à celui qu'on trouve dans la Torah, avec des lois qui sont nouvelles pour certaines et d'autres qui sont même contradictoires avec celles qui sont déjà écrites dans la Torah. Et on a une question très intéressante qui est une question d'ordre halachique, en termes de loi juive, de savoir est-ce qu'on doit prêter attention plutôt aux lois de la Torah ou aux celles des prophètes, donc qui ne sont pas divines et qui sont plus tardives. Et ici, les rabbins viennent résoudre le problème assez rapidement en disant que non, en réalité, les lois qui se trouvent dans la Haftara que nous venons de lire sont assez fortes, sont des lois qui s'appliqueront aux Kohanim à l'époque messianique, c'est-à-dire lorsque les temps messianiques seront arrivés, c'est ceux pour lesquels nous prions. C'est-à-dire que certains pensent que quand on parle des temps messianiques, on parle d'une époque où tout le monde est en paix, on est heureux, il n'y a plus de loi. C'est pas la peine puisque voilà. Alors que non, l'époque messianique est une exigence supplémentaire. Précisément parce qu'on sera en paix, il faut être dans le remerciement vis-à-vis de Dieu de nous permettre de vivre ce temps-là, et on espère le vivre les uns les autres, c'est pour cela compris. Mais à ce moment-là, il faudra que les Kohanim reprennent du service. C'est-à-dire que depuis que la destruction du temple de Jérusalem, en 70 de l'ère chrétienne, la place des Kohanim est une place qui n'existe plus rituellement dans la synagogue, si ce n'est par des petits vestiges comme ça, enfin, qui sont plus exotique qu'autre chose, mais ça n'existe plus. Et donc là, ici, on nous dit, voilà, pour ceux qui sont Kohen, préparez-vous, quand le Messie arrivera, voilà tout ce qu'il faudra que vous fassiez. Et c'est tout à fait intéressant, cette idée dans la tradition juive de se dire qu'il nous faut toujours être prêt à pouvoir accomplir des mitzvot, des lois que l'on n'appliquerait pas obligatoirement aujourd'hui, mais qu'on appliquera un jour. Ça vaut pour chacun d'entre nous. C'est-à-dire que ce que nous ne faisons pas encore, qu'on s'offre la possibilité de pouvoir le faire ou l'accomplir un jour. Nous allons, je vais demander de bien vouloir vous lever. Bien que vous voyez là. Nous sommes à la page, dans le livre de prière, à la page 151. Misheberach Avotenu Avraham Yitzhak veYaakov hu yevarer et kol hakal hakadosh azim kol kilot hakodesh hem hakadosh baruch hu yishem scharam v'yishem kol machala v'yirpalo kol gufam v'yisrael kol avonam v'yishlar bracha v'atzlacha b'chol masedehem im kol yisrael achem v'nomar Amen. Seigneur, tu es le guérisseur infaillible, tu détiens le remède qui peut soigner toutes les blessures et consoler ceux qui ont le cœur brisé, apporte une pleine guérison à tous les malades, exauce les prières que nous t'adressons en leur faveur, tout particulièrement Liliane et Roger Bellassène,
Est-ce qu'il y a des malades dont vous souhaitez associer le nom à cet office de Shabbat? Patricia Benamou. Car tu es l'Éternel protecteur et miséricordieux qui seul peut sauver ceux qui souffrent. Père miséricordieux et compassion de tous ceux qui sont en deuil parmi nous. Dans ta grande bonté, apporte-leur la consolation que donne le ferme espoir d'être réunis pour la vie éternelle aux êtres chers qu'ils ont perdus. Donne-leur la foi et le courage d'accepter l'épreuve que tu leur envoies afin qu'ils fassent de ta volonté leur volonté. Dieu éternel, maître de l'univers qui siège dans les hauteurs, abaisse ton regard vers les profondeurs des cieux et de la terre. Tu as dans ta main la force et la puissance qui permettent d'élever et d'affermir toutes choses au monde. Bénisse et protège la République française et le peuple français. Que la France vive heureuse et prospère, qu'elle soit forte et grande par l'union et la concorde, qu'elle jouisse d'une paix durable et conserve son esprit de noblesse parmi les nations. Seigneur, Dieu de nos ancêtres, toi qui as permis l'accomplissement des promesses prophétiques, nous te rendons grâce et nous te bénissons pour la restauration de l'État d'Israël. Que la fraternité et la concorde règnent parmi tous ses habitants, établis au Dieu de paix, la paix définitive entre Israël et tous les États voisins. Puissent les dispersés de ton peuple être rassemblés sur ta montagne sainte et bâtir en ton nom le temple messianique qu'on appellera la maison de prière pour toutes les nations. Nous te rendons grâce tout particulièrement d'avoir permis à nos frères, longtemps retenus dans différents pays, de rejoindre la terre de nos ancêtres. Permets à l'État d'Israël de les aider spirituellement et matériellement. Inspire à chacun d'entre nous la générosité et le sens du devoir vis-à-vis de nos frères d'Israël qui défendent le nom et l'honneur de ton peuple. Accueille favorablement nos vœux, que les paroles de nos lèvres et les sentiments de notre cœur trouvent grâce devant toi, Éternel, notre Créateur et notre Libérateur. Amen. Odo aleret v'shamayim vayarem keren le'amo te'ila lechol chasidav livnei Israelam kerovo. Alléluia, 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 qu'il est cartov, natati lachem, dorati alta azoru, echaimi la machazikiba, etomechea meushar. דרכי הדרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. השיבנו אדוני אליך ונשובה כשיאמנו Nous sommes à la page 158. Allez, nous le Shabbat, la Adon, Akol, la Tegula Liotser, Bereshit, Shelo Asad, Nukuya Ratzot, Velo Saman, Kumishpechot, Adama, Shelo Samchelek, עלינו ככל עמונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שהוא נוטש של הארץ הוא משה וגרו והשמיים ממעל ושכינת וזולגו ומרומים הוא אלוהינו ונדחם אמת מלכנו אפס ולדועת ובתורתו וידעת למשל לבביך כנראה אלוהים והשמיים ממעל ועל הארץ מתחת עינות ונאמר והיה אדוני מלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד שמו אחד. Dieu, notre Père Céleste, toi qui disposes de la vie et de la mort,
toi qui te révèles à nous comme le Dieu d'amour et de miséricorde, donne aux âmes de tes serviteurs la lumière et la paix, et dans cette vie terrestre le vrai réconfort aux malheureux que l'épreuve a frappés, auxquels nous adressons le vœu traditionnel Amakom, Inachem, Trem, Betor, Shorave, Tzion, Yerushalayim. En filiale soumission à ta volonté, dans l'attente confiante de la vie à venir, nous rappelons devant toi la mémoire des êtres chers qui nous ont quittés, tout particulièrement la mémoire de Pauline Bastock, née Landès, Simon Daon, Lucien Mimouni, Denise Teboul, le rabbin Daniel Fari, et nous glorifions par la prière du Kaddish son saint nom, Yid Gadal, Yid Kadash, Meraba. Be'alma, Dibra, Pirouté, Vernier Malkouté, Letzma pour Kene, Be'karel, Shifé. Be'chayechon, Uviomechon, Ufraidechon, Bet Israël, Bagala, Uvizman, Kari, Be'imrou. Amen, Yeshme, Rabban Barach, Me'alam, Ulal, Me'alma, Yid Barach. Ve'ishtabar, Vitpa'ar, Vitroman, Vitnase, Vitadar, Vitale, Vitalal. שמי דקודשה בריחו, ואלה מכל ביחתה ושירתה תוש בחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו אמן יאה שלמה רבה מן שמע יחיים וסבא וישוע ונחמה ושזבה ורפואה גאולה וסליחה ורפא ורבע והצלה לנו ולכל עמו ישראל ואמרו אמן עושה שלום ממרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו Amen. Vous pouvez vous asseoir et nous terminons l'office. Restez comme ça, venez tous les deux. À la page 164. À l'issue de l'office, on dira le kiddush, le motzi, la bénédiction sur le vin, la bénédiction sur le pain. On restera ici dans cette pièce. Et puis ce sera suivi ensuite d'une séouda, d'une collation, n'est-ce pas? C'est ça. En keloenu, en kadonenu, en kemalkenu, en kemoshienu. Baruch Eloheinu, Baruch Adonenu, Baruch Malkeinu, Baruch Moshienu, Ata u Eloheinu, Ata u Adonenu, Ata u Malkeinu, Ata u Moshienu. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Et si vous voulez bien vous lever, nous allons dire le kiddush. Donc on vous distribue. Vous avez soit du jus de raisin, soit du vin. Il lit en hébreu. Bravo. Est-ce que tout le monde est servi? Je sais pas. Ouais, alors, tiens, prends ça dans la main. C'est bon? Beshameru bnei Israël et ha-Shabbat la'asot et ha-Shabbat לדורותם ברית עולם ביני ובין בני ישראל אותי לעולם כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ ביום השביעי שבת וינפש על כן
Berach Adon et Yom HaShabbat V'Kadoshehu Savre Maranan Baruch Adonai Eloheinu Melech Haolam Boré Periagafen Lechaim. Tu peux voir un peu, on passe ensuite à Ilan. Voilà, Ilan. Bien. Alors là tu poses, et puis vous allez tous les deux, vous allez vous laver les mains là-bas pour faire le motzi. D'accord? Allez-y. Tiens, enlève le talit, pose-le là, sur la chaise. Pose-le sur la chaise. Voilà, très bien. Allez vous laver les mains. Voilà. Ninon, Shabbat Shalom. Oui, mais je l'ai dit, hein. Mais je l'ai dit en hébreu, donc je vais dire en français. Non, j'ai dit une Seouda. Et je vais dire, ne vous inquiétez pas. Vous avez entendu qu'il y avait un buffet après, voilà, il y a un buffet après. J'ai dit les deux, hébreu, français. Voilà, collation. Mais oui, je vois ça. Je vais vous donner des bons points. Allez, on attend les deux pour le motzi. Allez, Ilan, Diego, venez. Venez. Vous prenez une challah chacun. Non, là, regarde. Non, ici. Prenez chacun un. On va dire un, c'est plus simple. Vas-y. Shouidechem kodesh uvarechu et Adonai poteach et yadecha umazviya lechol chai ratzon baruch ata Adonai. Non, directement, on mettra ça après. Melech haolam המוציא לחם מן הארץ, אמן אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד, אדוני מלך, אדוני מלך, Adonai Imlok Leolam Vaed, Adonai Melech, Adonai Malach, Adonai Imlok Leolam Vaed. Non, ça c'est des gros morceaux, c'est Diego. Allez, c'est bon? Je pose, c'est bon. Voilà, allez distribuer ça. Vas-y, c'est toi. Quand vous aurez fini le motzi, ce qu'on vous demandera, c'est de vouloir bien empiler les chaises. Empiler sur les deux côtés. Et ensuite, on fera rentrer les tables.